עכשיו נגיד שלום לחבר הכנסת משה סעדה מהליכוד. שלום אדוני, מה נשמע? בסדר, ברוך. ברוך הבא לאולפננו, מה שנקרא. הרבה. תשמע, בוא נתחיל באמת מהצפון. אני חייבת לומר לך שהאירוע הזה של החברה הדרוזית מדיר שינה מעיניי. אני בתחושה שאנחנו מאבדים את הציבור הדרוזי, חלקו ציוני מאוד. זאת אומרת, לא בהגדרות שלנו כמובן, אבל אוהב את מדינת ישראל מאוד. אני חושב, קודם כל, העדה הדרוזית עדה חשובה מאוד. יש לנו ברית דם איתם, וכך צריך לראות את זה. זה צד אחד. צד שני, כתפיסת עולם לא נכנעים לפרוטקשן ולאיומים. זאת אומרת, לא יכול להיות שבעקבות איומים נעשה דברים. צריך לשמוע את הטענות, זה בסדר, אבל צריך להחליט לעשות את מה שנכון, ולא על רקע המאומות הללו. ומאומות חייבות לענות עליהם בצורה קשה ובאכיפה. כמו שאני אמרתי את זה לגבי המפגינים בקפלן, אותו דבר כלפי הדרוזים. אתה מסכים איתי אבל שאוזלת היד, שמה שראינו בקפלן, מקרין על כל הציבור הישראלי? ברור, כי היום זה לגיטימי להפגין, זה לגיטימי לחסום כביש, זה לגיטימי. לא, זה לגיטימי? לגיטימי, לא. אתה יודע, אני זוכרת אפילו פרסום פה ב-14 של קסטל, של אנשים שלקחו מבית מיטות וארונות ושרפו אותו באיילון. אני אמרתי שזה קרה אז. ברגע שהמשטרה אפשרה לעשות את הדבר הזה למפגיני קפלן, כל גוף, כל ארגון, כל בחר חרדים, כל אחד יכול לעשות, אין מלך בישראל איש הישר בעיניו יעשה. אפרופו העניין הזה, כמעט ולא הוגשו כתבי אישום, הגשתי הצעה לסדר לדון בעניין הזה בכנסת. איך בכל המחאות עד היום, מדי שבוע, נסגרו פה כבישים במשך שעות על גבי שעות, אין כמעט כתבי אישום, זה משהו אבסורד, זה לא קרה מעולם. אז הנה, תיקח את זה בחשבון. אגב, שפי פז על גרפיטי נעצרה. תיקח את כתב אישום, תיקח את זה בחשבון. הסיפור שפרצו לבית ולקחו שם שידות ומיטות ולא באש, אין כתבי אישום בעניין הזה, בדקנו את זה. יש תמונות ברורות, הכל פורסם ושידרנו את זה. וזה לא אוזלת יד. זה מגמה מכוונת של הפרקליטות. לא יכול להיות שבאירוע כזה, שיש לך עניין דווקא להאיץ כתבי אישום כדי לייצר מערכת של אכיפה, במקום להאיץ כתבי אישום, לא הגישו בכלל. הגישו לדעתי זה 3-4 כתבי אישום, אנחנו נקיים על זה דיון בכנסת בעזרת השם. מדהים. טוב, בואו נדבר על ועדת הבדיקה של פגסוס, הוועדה הממשלתית. היא באמת תקום בשבועיים הקרובים? ממה שאני יודע, ואני יודע מהמקורות הכי מוסמכים, כן. תקום בשבועיים שלושה הקרובים. זאת החלטת ממשלה. אני אשאל אותך ברמזים, כמו שאתה עונה לי ברמזים. לא, אני משתדל. יש תמימות דעים בראש הליכוד, בין ראשי הליכוד וראשי הקואליציה על הדבר הזה? יש תמימות דעים בין כל הסיעות. אולי זה הדבר היחיד שיש תמימות דעים בין כל הסיעות, שחייבים לעשות את זה עכשיו. זה אמור להגיע להחלטת ממשלה, זה אמור להגיע לאחת מישיבות הממשלה הקרובות, ולמעשה, אחרי שמגיע להחלטת ממשלה, צריך למנות שופט ושני אנשי צד שיהיו בהרכב, כמובן גם מזכיר, וזה יוצא לדרך. בדרך כלל יש קול קורא, שקורא לציבור להגיד מה יש לו להגיד בעניין, למי שיודע, והוועדה מתחילה לזמן אנשים. שלב ראשון, היא גובה עדויות, שלב שני, היא סוג של נותנת הערות עזרה למי שמוזהר בעקבות הוועדה. זה הליך, זה אמור להתחיל בעזרת השם בחודש הקרוב. ושוב שופט, חבר הכנסת סעדה, זה דבר חכם לעשות, לשים שופט בראש ועדה כזאת? כן, כי קודם כל צריך מישהו שהוא מומחה. כן. אני חושב ששופטים, שופט בדימוס בדרך כלל, הוא מומחה לדבר הזה, להאזנות סתר, ואיך הכלי הזה עובד, ואיך מפעילים האזנות, וחשוב שיהיו שם אנשי מקצוע. ומי נקרא להעיד בוועדה הזאת? כולם. רק כדי לסבר את האוזן לציבור, זאת אומרת, אנחנו נראה שם שוטרים שבאים להעיד, שופטים שבאים... מנדלבליט, שי ניצן, דמויות שאנחנו מכירים קצת. פרקליטות, אנשי פרקליטות. פרקליטות כולה. מה, כולם צריכים עכשיו לחפש עורכי דין? זה בשלב זה ראשון, כולם צריכים למסור עדות. יואו. שלב ראשון. שלב שני, אני מניח שחלק מהם יהיו מוזרים, והם חייבים לקחת עורך דין כדי להגן על עצמם. אבל הגיע הזמן שהדבר הזה ייבדק. אני מזכיר שכל שבוע, אני מזכיר לציבור שכל שבוע גילינו שקר ועוד שקר, בהתחלה אמרו שהאפס. אחר כך 1086, אמרו, מעולם לא שאבנו את החומר, התברר ששאבו. אמרו, שאבנו, אבל לא הסתכלנו, רק שאבנו. התברר שלא רק הסתכלו, אלא העבירו את זה לגורמי החקירה. לאחרונה, לפני שבועיים, פסלו ראיות בתיק בגלל הדבר הזה, ונפגשנו עם הנציגים ואמרנו להם, מתי תגידו דבר אמת? אני אמרתי להם, אני מצפה מכם, אתם צריכים לדרוש ועדת חקירה, כי אין אמון לציבור בכם. אני שנייה אהיה ריאלית, סליחה, כן. תראה, בזמנו רצה אמיר אוחנה להקים את ועדת החקירה של מח"ש, כבר קמה הוועדה, כמה היה שופט, מונה פיינשטיין, נכון. מונה, כבר עמד בראש היה הוועדה. היה קול קורא, כבר תכננתי להגיע, אני חייב לציין. ואז מי שביטל את זה היה מנדלבליט. למה הוא ביטל? כי הוא ידע שהוא בין הנחקרים של הוועדה הזאת. הוא ידע... הרי הוא סירס, הוא... הוא ידע שהגלימה, בגלימה, זאת אומרת, שוועדת חקירה של מח"ש תבעיר את שולי גלימתו של הפרקליטות ושל היועץ המשפטי לממשלה. אז גם פה אבל אנחנו באירוע כזה. לא, זה ההבדל, שהפעם יש לנו שליטה. מי שמנע את זה היה בג"ץ.
מנדלבליט לבד לא יכל למנוע, בג"ץ סייע לו. אני אספר לך, בתקופתו אני הייתי אז במח"ש ממלא משנה, ותכננתי להגיע, זאת אומרת, חיכיתי לרגע להגיע למסור דברים על מנדלבליט. מנדלבליט ידע את זה, מנע את זה, מנע מאמיר אוחנה לקיים את הוועדה. יואו. עכשיו אנחנו באירוע אחר, אנחנו... זה מדהים מה שאתה מספר. כן, והיה ברור, זאת הייתה הסיבה. אותו דבר הוא עשה גם בפגסוס. הוא מנע בפגסוס, הוא מנע ממח"ש לחקור. אוקיי. את זה הוועדה תחקור עכשיו. זאת אומרת, הם עבדו באותה שיטה. הפעם, בעזרת השם, אי אפשר למנוע, אנחנו לא ממשלת מעבר. זה מה שהיה הסיבה שבג"ץ דחה את הקמת הוועדה. כלומר, זה ממשלת מעבר, אין לה את הסמכות. כן. עכשיו יש פה ממשלת ימין על מלא, שהגיע הזמן שתפעל כמו ממשלת ימין על מלא. הבטחנו ועדות חקירה, הגיע הזמן לקיים ולממש. תשמע, ביום ראשון אנחנו פותחים פה אולפן מיוחד, יש עדות מילצ'ן במשפט נתניהו, אבל יש גם דיון שלכם בוועדת חוקה. אז אנחנו נעשה כזה שידור משולב, משפטי פוליטי. אבל אני מזכיר לכל אלו שאמרו שהרפורמה מתה, אני זוכר כל מיני כאלו שמיירו להספיד, גם באולפנים הללו. בוא לא נמהר להגיד שהיא חיה, חבר הכנסת סעדה. אני אומר, קודם כל, גם עניין הסבירות הוא משמעותי. רוצה להזכיר, היום יכול להחליט ראש הממשלה לצאת מחר למלחמה, בזירה כזו או אחרת רחוקה. בית משפט עליון יכול לבטל ולהחליט שזה לא סביר. כן. מבלי שהוא נושא בשום אחריות לעניין הזה. זה המצב המשפטי היום. את זה, במושב הזה, נבטל את הדבר ההזוי הזה. אז אנחנו מה, נראה ביום ראשון התלקחות והפגנות וחסימות? קודם כל אני שואל את עצמי את השאלה הזאת. אנחנו באים לנהל שיח בוועדה. במקום אמיתי של שיח של אחים, בואו נראה איך מדייקים את עניין הסבירות, כי זה נכון לכולנו. כי גם אם הצד השני יהיה בשלטון, שום ראש ממשלה מהצד השני לא רוצה שיגידו לו מחר בבוקר, זה לא סביר מה שאתה עושה. כן. לכן, באמת, כולם רוצים את זה. אוקיי. איך הם התנהלו? לצערי עד היום הם הוכיחו את עצמם ששום דבר מקצועי לא רלוונטי להם. אני חייב לומר לך שאם הארץ תבער בגלל סבירות סולברג, אני אצחק הרבה. זה מגוחך מאוד. בסדר, אנחנו נדון בזה גם ביום ראשון. אנחנו צריכים לעשות את מה שנכון וללכת עם המצפן הערכי שלנו. אם נלך עם זה, נעשה צעד אחרי צעד, נעביר את הרפורמה. אני אצפה בשקיקה בדיונים ביום ראשון. תודה רבה, חבר הכנסת משה סעדה, תודה שהגעת אלינו לאולפן.